יעקב ברדוגו על היום של אתמול. התיאטרון חזר לפעילות, זאת הכותרת. היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט השכים קום אתמול כדי לעודד ולחזק את המוציאה לפועל של נאום הפתיחה ליאת בן ארי. השניים נפרדו על מדרגות המבצר בצלח הדין. אתם יודעים, הוא כותב כדרכו, מתבטא במילים חריפות על מערכת המשפט ועל האליטה המשפטית ועל צלח הדין וכולי וכולי, אבל אני לא חושב שיש כאן הגזמה, בטח לא אחרי יום האתמול. אז הוא כותב, השניים נפרדו על מדרגות המבצר בצלח הדין, בעודו מלווה אותה במבטו במעברה את הכביש לבניין שממול בית המשפט המחוזי. מנדלבליט מעדיף להישאר מאחורי הבמה, אדם צנוע שומר בקנאות על פרטיותו ומקפיד לנעול את מהלכיו בכספת. שנים התכוננו בצלח הדין בפרקליטות לנאום הפתיחה, מיליוני שקלים נשפכו, מאות פרקליטים וחוקרים עמלו להדיח את ראש הממשלה הנבחר, והכל התנקז לאתמול, לרגע הדרמטי שבו פתחה התובעת בן ארי את פיה. כלי התקשורת הדהדו את המסרים שיצאו מצלח הדין בניסיון לבנות מתח וחשיבות לאירוע החגיגי. כולם התייצבו השכם בבוקר לתפוס את מקומם ביציע הכבוד שתרחו לארגן עבורם ברשות השופטת. לאירוע קדם סרטון שיצא מטעמו של התובע הכללי מנדלבליט, שבו מתארת הדוברת את הצפוי להתרחש מחר. דוברת מטעם הפרקליטות שהביעה את דעתה הברורה כנגד ראש הממשלה רגע לפני קליטתה בצלח הדין. מדבר על דוברת הפרקליטות, המחלקה בפרקליטות שעוסקת במיסוי, ומתכוון להודעה של הדוברת. בן ארי בחרה לפלות מעבר לים את שטח ראש הממשלה את טענותיו בשימוע בשעתו לפני ההחלטה בעניינו, אבל טרחה להדגיש את חובתו של נתניהו להתייצב ולשמוע אתמול את נאום הפתיחה שנשאה. כל כך הרבה זיקוקים נורו באוויר, המתח נבנה בעמל, אבל ההצגה כשלה. נאום פתיחה המופנה לחבר מושבעים, בדומה לכל סדרה על משפט בארצות הברית, ניסה באולם המשפט, אבל במדינת ישראל לא יושבים מושבעים, אלא שלושה שופטים. הנאום מופנה לכלי התקשורת, לציבור, לנשיא המדינה שהחליט דווקא אתמול להתחיל בסבב ההתייעצויות בנוגע להחלטתו להטיל את הרכבת הממשלה על אחד מחברי הכנסת. המאמץ האדיר להראות שדין שווה לראש הממשלה ולאחרון האזרחים כשל גם ברגע החגיגי הזה. המחוקק קבע כי התביעה רשאית להביא דברי פתיחה ולא נאום לאומה, כפי שבחרו מנדלבליט ובן ארי לשאת באולם בית המשפט, נאום שאף נאשם אחר לא זוכה לו בפתיחת משפטו. משפט צדק צריך, כאמור, גם להיראות וגם להישמע. ומיד לאחר מכן, אחרי נאום הפתיחה הזה לאומה של התובעת, עלה להעיד העד הראשון. פיוק אחד ארוך ליווה את עדותו, מהטעם הפשוט שעדותו נפרסה במשך כמה שנים בכלי התקשורת ובכל מדיה קיימת. עדות שהודלפה באופן מכוון, למרות שמנדלבליט נדרש לחקור זאת, הוא בחר כהרגלו שלא להגיע לחקר האמת, שעה שייתכן שימצא שיש להעמיד לדין גם את אחד מאנשי הפרקליטות על אותן הדלפות. מחוץ לאולם התגודדו קבוצות של אזרחים שבאו לעודד או למחות. חוסר האמון ביועץ המשפטי לממשלה מצוי בכל קצוות הקשת הפוליטית. משפט הרעבה שהחל אתמול בהצגה כושלת עתיד להסתיים בהצגת כישלונותיו של הבמאי הראשי מנדלבליט. טוב, אני מקווה שהכישלונות האלה ייראו, כי אני לא סומך על מערכת המשפט בעניין הזה, ואני לא סומך לצערי, לא כי אני בעד אנדרלמוסיה ושכל איך איש הישר בעיניו יעשה, לא. אלמלא מוראה של מלכות איש את רעהו חיים בלאו, וצריך לדאוג למערכת המשפט, אבל היא זו שפוגעת בעצמה. והנה דברים ממש בקצרה, אפשר להעריך רבות על העניין, אבל הנה טעימות מדברים שכותב תלאור תסונה. 10 נקודות שכל אזרח בישראל חייב לדעת על משפט נתניהו. 1. ניצב רוני ריטמן, ראש צוות החקירה ששמו נקשר בפרשת תקיפה והיה משוכנע שנתניהו שלח את הקורבן להתלונן נגדו,
הוא זה שהוביל את החקירות נגד נתניהו, חקירות שנפתחו בניגוד לחוק וללא אישור וליווי היועץ המשפטי לממשלה. אלה הן עובדות, כן, לא קונספירציות וכולי, פשוט פרטי טריוויה שנוגעים למשפט של ראש הממשלה. שתיים, עד המדינה ניר חפץ מחזיק בשיא ישראל הערכות מעצר על עבירות צווארון לבן. שוב ושוב העריכו את המעצר שלו, ובמהלך החקירות הוא הוחזק בחדר מלא בפשפשים, מורעב, נמנעה ממנו שינה וטיפול רפואי. לבסוף הוא נשבר אחרי שהמשטרה עוטטה לו, לניר חפץ, כי יערסו את חייו המשפחתיים אם הוא לא ישתף פעולה. שלוש, אחרי שהוא נשבר, ניר חפץ מסר גרסה למשטרה שמפלילה לכאורה את נתניהו. בדיקה מהירה העלתה כי הגרסה לא יכלה להתקיים במציאות ומדובר בעלילה. ניר חפץ החליף גרסה, וגם הגרסה הזו לא עמדה במבחן המציאות. בשלב הזה החוקר הפסיק את ההקלטה, וניר חפץ יצא לטייל עם החוקר בחצר למשך שעה, וכשחזרו נמסרה גרסה שלישית עם תאריכים ועדויות שהתאימו בול לתזה שאותה ניסתה המשטרה לבנות. ארבע, האישום בתיק 1000 הוא על קבלת מתנות בהיקף חריג. מותר לקבל מתנות, אבל הפרקליטות מנסה ליצור את הרושם כי ההיקף לא סביר. הפרקליטות מסרה לבית המשפט סכום של מאות אלפי שקלים על שמפניות וסיגרים שנתניהו לכאורה קיבל. רק כאשר האישום הגיע לבית המשפט, התברר שאין בסיס לסכום שאותו מסרה הפרקליטות, ולמעשה הפרקליטות ניחשה את הסכום. אין תיעוד, אין רישום ואין ראיות לקבלת מתנות בהיקפים כאלה. באותה מידה שהפרקליטות ניחשה את המספר הזה, היא יכלה לנחש סכום כפול או מחצית מהסכום. חמש, זה היה באשר לתיק 1000. עכשיו חמש, האישום בתיק 2000 הוא על עבירה שלא קיימת בספר החוקים והומצאה במיוחד עבור נתניהו. נוני מוזס הציע לנתניהו שוחד ואיים עליו כי יפגע בו במידה ויסרב לקבלת השוחד. נתניהו הקליט את מוזס ומציע את השוחד, ואז סירב לקבל אותו. תאמינו או לא, נתניהו מואשם בכך שהפר את אמונו של נוני מוזס, אשר האמין לתומו כי יש סיכוי שנתניהו יסכים לקבל את ההצעה, ובכך יצר נתניהו מסר לא חינוכי לציבור ששוחד הוא דבר לגיטימי. עד כמה זה מגוחך, תחשבו שבאים לשחות מכם פרוטקשן, אתם מקליטים את הסוחט מאיים עליכם, ואז הפרקליטות מגישה נגדכם כתב אישום על כך שהפרתם את אמונו של זה שניסה לשחות אתכם, ובכך הייתם דוגמה שלילית לציבור כולו. סעיף 6, רב פקד אבי רוטנברג, הוא קשור למשפחת מוזס, לנוני מוזס, לאחותו, לג'ודי, שלום ניר מוזס, שהיא אחות של הנאשם, שהציע לנתניהו שוחד בתיק 2000, והוא היה חלק מצוות להב 433, שחקר את נתניהו, והייתה לו גישה מלאה לחומרי החקירה, ואף השפעה על צוות החוקרים, ניגוד עניינים חמור וקיצוני. שבע, גם האישום בתיק 4000 לא קיים בספר החוקים של ישראל. נתניהו מואשם כי פתח דלת באתר וואלה, אישום שהחל כאישום תקדימי על סיקור אוהד, אבל בוטל לאחר שלא נמצא סיקור אוהד בשום מקום. התזה של הפרקליטות היא שנתניהו אישר הטבות של רגולציה במיליארדים, כדי שאולי בעוד מספר שנים הבעלים של וואלה יכתוב עליו כתבה מפרגנת. חשוב לציין שבנימין נתניהו חתם על אישור מיזוג בזק יס, רק אחרי שכל צמרת משרד התקשורת חתמה על האישור. בין השאר חתמו גם היועץ המשפטי לממשלה וגם רוני אלשיך שהיה אז סגן ראש השבק, ולימים התמנה למפכ"ל המשטרה שחקרה את נתניהו על העסקה שהוא בעצמו חתם על כשירותה. שמונה, את האישום בתיק 4000 ביססה הפרקליטות באמצעות הקלטות של מנכ״ל וואלה. אחרי בדיקה קצרה התגלה כי מספר הקלטות נמחקו. רק לאחר התערבות בית המשפט העליון הסכימה הפרקליטות לתת לאורחי הדין גישה להקלטות, ואז הסתבר שבהקלטות שנמחקו מנכ״ל וואלה מתבקש באופן ברור לתת סיקור מאוזן, ובשום פנים ואופן לא סיקור אוהד לנתניהו. סעיף תשיעי, לפני האחרון, מתוך 10 דברים שכל אזרח בישראל חייב לדעת בהקשר של נתניהו, זוכרים את השופטת המופתעת שמעריכה מעצרים באמצעות מסרונים, בעודה נקראת מצחוק עם הנציג הפרקליטות על כישורי המשחק שלה? ובכן, המעצרים שהוערכו היו בתיק 4000. תנסו לחשוב שאתם במעצר בלתי נגמר, ויש שופטת שמעריכה לכם את המעצר שוב ושוב ושוב, מבלי לשמוע אתכם או את הסנגור שלכם. כך בדיוק שוברים אנשים
להעליל, וגורמים מהם להעליל עדויות שקר על ראש הממשלה. והסעיף האחרון, יומיים לפני הבחירות, נסגרה החקירה של ראש לשכת עורכי הדין, אפי נווה. לפני שבועיים, הטלפון של אפי נווה נגנב ונפרץ, הפרקליט הראשי שי ניצן אישר להשתמש בחומר שנגנב, והחקירה הייתה בדרך לכתב אישום. בשלב הזה אפי נווה שחרר הקלטה שבה נשמע היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט מתלונן ששי ניצן אוחז אותו בגרונו וסוחט אותו. נזכיר שהיועץ המשפטי לממשלה היה היחיד שמוסמך לאשר את החקירה נגד ראש הממשלה ולהגיש את האישומים. ואחרי הפצת ההקלטה השאיר אפי נווה מבט למצלמה ואיים באופן הברור ביותר: אם אתם ממשיכים עם החקירה אני תופר את כולכם, אני חושף את הריקבון שקיים בפרקליטות, במשטרה, במערכת המשפט ובמשרד היועץ המשפטי לממשלה, ראו הוזהרתם. מעט לאחר האיום, הפרקליטות התקפלה, והתיק נגד אפי נווה נסגר. אפשר רק לנחש שהסיבה שהוא נסגר יומיים לפני הבחירות, הוא איום, כי אם החקירה לא תיסגר באופן מיידי, יצאו הקלטות נוספות שיחשפו כי התיקים נגד נתניהו יהיו תפורים ויובילו לזכייתו בבחירות. אלו רק 10 נקודות, יש עוד הרבה, אבל אם כך נראית חקירה של ראש ממשלה, ניתן רק לשער כיצד נראית חקירה של כל אזרח אחר אשר הפרקליטות רוצה בהרשעתו. עכשיו, יכול להיות שזה היה לכם קצת מתיש, הסעיפים האלה והפרטים. אז קודם כל, אני מצטער, זה מה שהולך ללוות את חיינו בשנים הקרובות, ממש מדובר על 4 או 5 שנים, ואלה עיקרי הדברים. עכשיו, על סעיפים בעייתיים כאלה, תקדימיים כאלה, על חקירות לא ברורות, על איומים, על פגיעה בעדים, על הדבר הזה מדיח כל הסיפור הזה של הדחת נתניהו ושל ההפגנות נגדו וכל המצב שאנחנו נמצאים בו וזה שאין ממשלה, זה עניין קצת בעייתי לבנות עליו את כל הסיפור התקדימי הזה. אם ראש הממשלה היה עושה משהו נורא והיום, הוא היה פצצה מתקתקת, סכנה, צריך להרחיק אותו מהציבור, זה סיפור אחר. אבל כשאלה הסעיפים, אלה הסיפורים, שיכול להיות שראש הממשלה נהג שלא לא, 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 לא בצורה ה בדיוק שלפי התקן והחוק, בסדר, אפשר לחכות שהוא יסיים את הקדנציה שלו ואז אולי להעמיד אותו לדין אם מחליטים על העניינים התקדימיים האלה ועל כל החקירות הבעייתיות. אבל בשביל זה להכניס את כל המדינה לסחרור למשך שנים, זה כבר סיפור אחר, ובזה אנחנו נמצאים לצערנו, בגלל זה לא קורה במקרה. אבל עד כאן להפעם, יש לנו עוד 4-5 שנים עוד לדבר על זה. מוטי קופפר היה טכנאי כאן, ידידיה מאיר, נשתמע בעזרת השם מחר, בעוד כ-23 שעות. בוקר טוב.